אדוני ראש הממשלה, שמענו את הבדיחות של רק לחץ צבאי ישיב את החטופים הביתה. שטויות במיץ עגבניות, 410 ימים. שיחשוב כל אחד מיושבי הבית הזה אם היה מדובר בבנו, ביתו, או באחים הקטנים, החבודים, הג'ינג'ים האלה, משפחת ביבאס. אחד בן תשעה חודשים, כבר שנה ותשעה חודשים, ואחד בן ארבע, כשנחטפו. היום הוא בן חמש. המהלך הזה מחזק את הידיעה כי אינך מעוניין בשחרור החטופים, אלא בהארכת המלחמה להישרדות שלך. אני אחראי למה שאני אומר. ההיסטוריה תשפוט את כולכם.